איך הכל התחיל? חשבתי על דברים שיהיה מעניין לתקוף אותם. שיש צורך במערכת שתזהה ותתקן תקלות במערכות ERP גדולות. בתחילת הדרך, משהו כמו שנה וחצי, עסקנו רק ב-R&D. אחרי זה יצאנו לשוק בהתרגשות, וחיכינו למחירות, ו... לא הצלחנו למכור כלום. הלקוחות התעניינו, אבל בשורה התחתונה לא קנו. ואז לקוחה אחת שאלה, תגידו, מה יש לכם לאפגרייד? איך עשינו את זה? קצת נסחים חדשים, תפריטים, אותו מנוע, אותם אלגוריתמים. בסך הכל, ארבעה דוחות. וככה נוצר מוצר חדש. מוצר האפגרייד. תמיד הייתה לנו תחושה שהכיוון שלנו הוא טוב, ורק צריך לארגן את הדברים אחרת וזה יסתדר. אנחנו עשינו דברים פורצי דרך עם טכנולוגיה עמוקה כאוקיינוס. היינו חברה של 20 איש, וכולנו ידענו שחייבים לשנות כדי לשרוד. זו הייתה פריצת דרך. כל ה-R&D עזבו את המוצר הישן והתחילו לעבוד על המוצר החדש. המחירות החלו לזרום, התווספו עוד אנשי מחירות, בעיקר עולים חדשים. וככה תפסנו שתי ציפורים במכה אחת. למדנו כל כך הרבה רק מלהקשיב ללקוחות. כך התחלנו לייצר בסיס לקוחות קבוע ויחסי אמון קרובים עם הלקוחות. אסור לפחד מדברים חדשים, צריך להאמין, לחפש פתרונות לבעיות, לתת לדברים לצמוח ולעשות את זה בכיף. עובדה שהצלחנו. אני רוצה לדבר על האנשים, על המקומות הקבועים בארוחת הצהריים ממקום אחד בלבד שממנו מזמינים אוכל. חגיגות ימי ההולדת, ההוואי המיוחד ב-R&D, החתונות של העובדים וגם הריקודים. ומה שהחזיק אותנו והביא להצלחה שלנו, אלו אנשים. האווירה שיחד אנחנו יכולים, האמונה המדבקת הזאת שנצליח כי אנחנו טובים מקצועית, אבל יותר חשוב מזה, אנחנו טובים כאנשים. איך שלא תסתכל על זה, זה הכל אנשים. חברים לדרך וחברים לנשמה, שאיתם אנחנו רוצים להיות, ושאיתם כיף לנו לשמוח, ובהצלחתם אנחנו גאים. You light up the path. I don't care. Go on and tear me apart. I don't care if you do. Ooh, ooh, ooh. 'Cause in the sky, 'cause in the sky full of stars. Oracle? Sorry, that is not supported. It's not tested, it's this, Hannah. Do you see my screen? We are going up.